Tam mi uchadło tylko lato, że papry, a tam mi te dali sztosa i przed awans i wcha. והמלאכה רבה והזרים תמונים עמוק עמוק בתוכך הצלת דרכך בזרו את השמחה בעצמך שיהיו חברות אם אין אני לי בלי שאני לעצמי מה אני ואם לא עכשיו מתי אם אין אני לי בלי שאני לעצמי אז מה אני שם יפקה היא רק אמונתך ואז האם תמונים עמוק עמוק בתוכך אז רק תבחר וטוב תדע רק לאהוב את עולמך ולפעמים אתה קצת מתעייף במלאכה ומבקש שמישהו יושיט יד אל ידך הצלע בשמחה בזרו את השמחה בעצמך בוא נשמע אתכם אם אין אני לי או שאני לעצמי ואם לא עכשיו, מתי? אם אין אני לי, כשאני לעצמי הזמנים, ואם לא עכשיו, מתי?